אנחנו פה היום ביום ספורט עם שגרירות ארצות הברית. הפרויקט עצמו זה פרויקט של בית חם לנוער בסיכון, ילדים כיתות ת' עד י"ב. לוקחים את הילדים, נותנים להם איזושהי מקפצה לימודית, תגבורים לימודיים, העשרה, קצת תרבות, ולמעשה פותחים להם הרבה דלתות שהיו סגורות עד היום. לאחרונה התחיל שיתוף פעולה פורה ומעשיר וחווייתי עם השגרירות האמריקאית. הרעה של השגרירות זה ליצור יום כיף, יום ספורט. הילדים חברו יחד עם המאבטחים ובעצם בעבודה קבוצתית פעלו בכל מיני תחנות, מאתגרות, עם אלונקות, עם קצת קטשופ, עם קצת צחוקים, והרעיון הוא באמת לתת להם איזה יום של כיף, יום של פאן, עם קצת ערך מוסף שאנחנו, החבר'ה שלנו, יכולים לתת. מה שהם עושים ככה, הם חופשים כפפות על הידיים לפני שהם נכנסים פנימה. המטרה שלהם זה להוציא אותי עם הקרית מחוץ לזירה. סיבוב לא עורך יותר מ-20 שניות כי הם מאוד מאוד חזקים. את צריכה להיות עדינה איתי, כי אני בחור חלש, בסדר? אני אהיה תפיע עדינה. הלאה, קדימה. אני בפרויקט ישר הנוער, ואנחנו בפעילות משותפת עם השגרירות האמריקאית, ואנחנו עושים פה כל מיני פעילויות של ספורט, ועושים לנו יום כיף כזה. We are the champions.